פלוגת החרמש היקרה של גדוד 71, אני רוצה לאחל לכם חג שמח, שנה טובה ומתוקה, שנהיה לראש ולא לזנב, שתאכלו הרבה תפוח בדבש. אני התחלתי תפקיד בגדוד לפני כחודשיים, אבל זוכר אתכם לפני 10 שנים, גם מצוק איתן וגם מעמוד ענן. אני אוהב אתכם ורוצה לומר לכם בשם כל הגדוד, שאנחנו שמחים שאתם איתנו, גם ברוח, ואולי גם תהיו איתנו פיזית בשנה הבאה באימונים. תהנו כל אחד את ביתו על אף תקופת הקורונה המאתגרת הזו, ושיהיה לכם שוב חג שמח ושנה מתוקה. אנשי המילואים של חרמש 71 מאחלות לכם חג שמח ושנה טובה ומתוקה כדבש מהקישור. שנה טובה לגדוד 71, היידה! קדימה הפועל! גדוד 71, אני מאחל לכם שנה טובה, של בריאות, של אושר, של הצלחה, של רק טוב שיהיה לכם בצבא. תשמרו על עצמכם, אוהבים אתכם אחרי יהודה ירושלים. גדוד 71, שיהיה לכם שנה טובה, שנה מאושרת, שנה של שלום, שנה של בריאות, אושר, תשמרו על מדינת ישראל, תשמרו עלינו, אלוהים ישמור עליכם. שיהיה לכם שנה טובה וחג שמח. הכי נקים של גדוד 71, אוהבים אתכם פה משוק מחנה יהודה, כל היום אנחנו פה, אבל הלב שלנו איתכם. תעשו חיל ותצליחו, תשמרו עלינו בעזרת השם. שהשם ישמור עליכם, שיהיו בריאים, שתחזרו הביתה בשלום. תמיד לגוד, שבעים ואחר, תסליחו, תעבו מה לעמד על זה, לחקירה טובה, וקרונה מאחורי. אמן, אמן. דוד 71, קליניקים, שנה טובה, מה, לא התחלת? כן, נצור. שנה טובה ומתוקה, שנה של הצלחה, תצליחו ושמרו על עצמכם. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה.